Something I wait for, something I'm made כן, אבל תחייכו טיפה יותר. אבל תן לי קצת שמאל, זה הצד שלי. something I'm made for. הלו? היי ליבי, אני יודעת שאת פה בדרך לעבודה. כמו בכל בוקר. איך אני יודעת, את שואלת? אני עוקבת אחרייך. כבר תקופה. אלין? בכל מקרה. זאת את? הכנתי לך הפתעה קטנה. תגידי, את עושה צחוק? אני מאחרת לעבודה בגלל שטויות שלך. הלו? אלין? זאת היית את? מה? טוב, חכי רגע, אני אחזור עליך שנייה. ביי. היי, את יודעת איך יוצאים מפה במקרה? מה? זה אתה? אוף, איזה קריפ, עקבת אחריי? מה, את גם קיבלת את ההודעה המוזרה הזאת ממספר חסום? על מה אתה מדבר? בואי תראי. לענות למספר? היי אור וליבי. האמת? שזה לא כזה קריפי כמו שנראה לכם. אני סך הכל רציתי לשדך ביניכם. אני מכירה את שניכם הרבה זמן. אור, אתה תבין ששווה להתגמש לפעמים בסדר היום שלך. וליבי, את תביני שהעבודה זה לא הכל בחיים. ומותר גם לפעמים לאחר, לטובת היכרות. כל יום אתם נמצאים כאן, באותה השעה, באותו המקום, ואף פעם לא באמת הבחנתם האחד בשנייה. האמת שאת, כאילו, הטעם שלי, יש סיכוי שיש משהו במה שהיא אומרת. האמת שאתה גם הטעם שלי. פשוט אני כל היום אחרת לעבודה, אז אני כנראה שלא הייתי שמה לב אליך בכלל. בדרך לעבודה? כן. אתה שאני אבין אותך? אני אשמח. שוב מזוודות קטנות פתוחות על המיטה שלי, אורזת את כל השקרים שכבר סיפרת לי, והסיפור אותו סיפור של מוות ופרידה. תמיד ידעתי שהם מתאימים. בבית קפה השכונתי שלי הייתי שמה לב שליבי מזמינה את אותה המנה בדיוק כמו אור. הייתה מתלבשת כמו, ומדברת כמו. שניהם יש סדר בעבודה. והעקשנים. אור הוא האקס שלי. שנפרדתי ממנו בלב כבד כי הבנתי כמה אנחנו לא מתאימים. אם הוא לבן, אני שחור. אם הוא שמש, אני ירח. אור, חשוב לי שתדע. שלמרות שדרכנו נפרדות, חשוב לי שתהיה מאושר. עם מישהי שבאמת מתאימה לך. הקלישה, שתמיד רוצה שיהיה לך טוב לא משנה עם מי, במקרה שלנו היא נכונה. צא לדרך החדשה שלך. ואני אצאת לשלי. רבות הדרכים לאהוב אותך,
בטוח, אבל הכי בטוח זה מרחוק. בכל סיום יש התחלה של משהו חדש, ומרחוק אפשר לראות את זה לא מטושטש. האהבה שלך אליי הייתה לאזיקים, סגורה בתוך קופסה נשארת תלויה כמו בובת חוטים. הכאבים מאחורי ישאירו בי סימן, רבות על הדרכים וארוכות, אבל לאט